שואל האם אם כולכם פה כלומר בסדר כולכם עוד חיים עד שעה עם גיטרה געגועים לים כי הביקוש לאהבה לא מסתיים אף פעם לא אספר אותו עד שחשקתי בה וכשהמלחמה פרצה חיינו לא נתבח וכשהמלחמה חטפה כמו כל דבר חולף הקמתי להקה גיטריסט משוגע ותופר תעלה אף כאן נקנה בכוח כוח את עצמה מה שבר צלח הפן כפן חזר עלינו וכל נובמבר כשהיה לנו עצוב על כך נצמדנו זה לזה ושום נצמד רחי ואז אני נכנס לחדר בראש הטלוויזיה לא עולדת על אנשים בואי נעשה שטויות ולבדל עלינו אני אומר לך אפשר לעשות שלום אחד ועוד מלחמה ועוד מלחמה ועוד מלחמה ב-50 שנה אפשר להתאהב, להתחתן, להתייאש, להתגרש לבנות את 10 השנים הראשונות ואחר כך להרוס את מה שיש אני מחליטי שלנו לי ילדים שם ילד שלך ב-50 שנה אפשר להפוך עצובים, בודדים, להחליף אופנות, חורפים וקיצים, להעריך את הדברים היפים, לשאול המון שאלות, רק תשובה אחת נכונה, כי מה אפשר לעשות ב-50 שנה. האם לחיות כמו ציפור ללא מדינה? לצלול את כל הים, כולל הסכנה? או להגיע לירח? כולל הירח? או לגעת בכוכבים? או לכתוב שיר על הירח? ולעשות דברים יותר טובים, כמו להחליט, לשנות. ב-50 שנה אפשר היום אפילו להפוך בנים לבנות, בנות לבנים. ומסור למופות לך כל ה-50 שנה ככה אז איך אפשר לא לפחד מהזמן העובר מהפחד אולי אפשר לעשות הופעה פותחת ולהבהיר שאיזה מזל זה שאחרי 50 שנה אני עוד יכול לשיר לכם שיר ואז אני אמרתי לכם
כולכם פה כלומר בנסים או לחיים דחת שם עם כיתר הגבויים הגיע לי כושבי